היהודים שאין לי, אז באמת הייתי מתבייש. אז מה לעשות? מה אתה מציע? שבאמת שיקח את כל מה שיש לו, שיזרוק, שיחכה שיצחקו עליו? אם חשוב לא מאוד להתגבר על הבושה, אז אולי כן. אבל אז הוא לא יודע אם הוא יתגבר, אגב, זה בטוח יצליח, ואם הוא יעשה את זה, הוא בטוח יתגבר על הבושה? יכול להיות שהוא יסבול עוד יותר. יש אפשרות שכן. אז מה עשינו? כל טיפול, אתה לא יודע ב-100% אם זה יצליח או לא יצליח. אבל אנחנו יודעים בוודאות שאו שזה ממש יצליח או שזה ממש לא יצליח. לא, אבל אם הוא ינסה על הקצה והוא יראה שלא מצליח, הוא יקבל את זה שהוא ככה אולי. למה? זה לא יצליח. נניח אחד שמתבייש מבחורות. זה עוד לא עד הקצה, עד הקצה זה משהו אחר. מה אתה אומר? ניקח מקרה קלאסי, אחד שמתבייש. כן, אחד שמתבייש להתחיל עם בחורות. אז אתה אומר, לך תתחיל עם בחורות, בלי לפחד. אז מה יקרה? ואז יכול להיות ש... שסרבו לכולם. ואז יכול להיות שיקרה, ואז הוא בטראומה עוד יותר גדולה. כך בחורה שלא אכפת לך אם היא תסרב לך או לא. אבל אז לא אכפת לו, אז הוא מתבייש. כי נכיר, זה צער להכיר בחורה, תתחיל איתה, לא אכפת לי. מה שיקרה, יש סיכוי שהבחורה בכל זאת תסכים. אבל יש גם סיכוי שלא. אוקיי, ואם היא תסכים, אז... אם היא תסכים, אז זה יראה לו שבעצם הבושה שלו יותר מיותר. ואם היא לא תסכים, אז זה לא בושה שלו מוסלמת. זה בסדר מאוד אחת. זה להגיד עוד... לא, אבל אתה צודק. אבל הוא גם יראה שהבושה מוצדקת, אבל הוא גם יראה שהבושה מוצדקת. הוא עושה את זה כי הוא באמת... לא, אבל זה לא בא עם פחד בלב. לא, רגע, חברים. אני אומר משהו אחר. אני אומר... שתהליך כזה, נגיד שהוא מתחיל עם מישהי, זאת אומרת, תתחיל עם איזה מישהי מכוערת שאתה לא רוצה אותה אפילו. אבל אין לו פחד שם. לא, גם אם יש, לא משנה. אני אומר משהו אחר, שאם זה יכול להביא יתרון, זה אומר שזה גם יכול להיות נזק. לא, לא מכוערת. סימן, לא אמרתי מכוערת. אמרתי עם מישהי שמראש אומר לעצמו, לא אכפת לי מה היו התוצאות. אז אם לא אכפת לו מה התוצאות, אז זה גם לא נתן לו שום דבר אם יסכים. אז יחכה, אז יש סיכוי שהיא פחות תסכים, נניח 1 ל-10. נכון. הוא ינסה עם 10 נשים, אז אחת בוודאות תסכים. נכון. בצורה הזאת המטרה, אני לא מסכים איתך, אני אגיד לך למה לא. אתה אומר, הוא ייקח בחורה שלא אכפת לו. אבל לא אכפת לך, אז אתה לא מתבייש. אתה, תקשיב. אתה רוצה להקשיב? תקשיב לאסטרטגיה שלי, אני לא מתווכח איתו, אני אומר, אני מסכים איתך, אני מראה לו את ההיפוך. אתה שולל, אתה אומר לו, אבל זה לא יעזור, כי אין לו בושה. אמרו לו, לא, אני מסכים. מה שהוא אומר, איזה שהוא אומר שאני... אתה לא מקשיב, עוד פעם. יש, מה האסטרטגיה שלך אומרת? הוא אומר שהתחיל עם הבחורה, שהיא אולי תרצה אותו, לא תרצה אותו, ואם היא תרצה אותו, זה יגדיל את הסיכוי לכך שאחר כך הוא יהיה לו כוח אחרי שתתחיל עם מישהי אחר. בסדר? אומץ, פחות בושה. עכשיו אתה אומר, כן, אבל אם הוא לא רוצה אותה, אז זה לא דומה, כי שם הוא לא מתבייש. אבל אני, בסדר, הבנו. אבל הוא לא, אבל מה אנחנו עושים? עושים משהו אחר? אני אומר לו, תסביר לי, אני רוצה להראות לו את הסתירה בתוך הדברים של עצמו בכלל. אני אומר לו, אם אתה טוען שזה יכול להביא לו ביטחון, למה זה יביא לו ביטחון? אבל שמה הוא כן רוצה אותה. לא, אבל בדימוי, אז בדימוי הוא גם יכול לחיסרון. באמת, אני לא שואל, יכול לשלול אותו, אגיד לו, כן, אבל זה לא, אפשר לשלול, אבל כל מקרה לגופו, אבל זה לא משנה. לא, אני רוצה לא, לו... לא, קודם כל, קודם כל. אני רוצה להראות לו את הסתירה בדברים שלו. אמרת לו, אם אתה טוען שזה יכול להביא תועלת, זה גם יכול לגרום נזק. אז אני שאלתי לו, תסתיר על דברים שלו. לא, אתה אמרת לו שהשיטה שלו לא נכונה, כי זה לא דומה, כי פה יש בושה פעמים. לא, לא בגלל שזה לא דומה, בגלל שאם הוא בא וניגש למישהו שלא אכפת לו, הרי מה זה בושה? בושה זה שאכפת לך מה... אתה לא מקשיב לי. אתה מנסה להסביר למה מה שהוא אומר זה לא עובד. נכון? לא, זה סותר, לא שזה לא עובד, שהתרגיל עצמו הוא לא עובד על הדבר. זה מה שאני אומר, אתה מנסה להסביר שהתרגיל עצמו לא עובד על הדבר. אתה אפילו חזר את המילים שלך. אוקיי. בלי להבין, רק תחזור על המילים. אתה לא יודע מה אמר, תחזור על המילים, תגיד לי אתה רואה, זה מה שאמר. אני אומר משהו אחר, אני אומר, קח את מה שהוא אמר, במילים שלו, תראה לו שהוא יגיד לך נכון אתה צודק. לא לשלול את הבסיס. הבנתי. עכשיו. ראה לי, באופן יחסי. טוב, עכשיו בוא נתקדם עוד פעם. עכשיו מה אתה אומר? אתה אומר שיקח בחורה, שלא אכפת לו מה היא תגיב, ושתחיל איתה. שיפנה אליה. כן, ואז? אז אם זה הצליח... בוא ניקח דוגמה פרקטית. בוא ניקח דוגמה פרקטית. יש מישהי שהוא מאוד רוצה. אוקיי. אוקיי, והוא מפחד להתחיל איתה, מפחד לפנות אליה. מה אתה מציע לעשות? בוא נהיה פרקטי. אם הוא מאוד רוצה מישהי ספציפית? כן, לא, והוא מתבייש. מה לעשות לי עם הבושה? בוא נלך על השיטה הזאת שהצעת קודם. נגיד שיש עוד שיטות, בוא נדבר על השיטה הזאת. אז השיטה הזאת היא לא טובה, אם הוא מאוד רוצה מישהי מסוים. טוב, הוא לא מאוד רוצה, יש מישהי שהוא לא יודע אם הוא רוצה או לא, אבל הוא מתבייש. בסדר? מה שלא כרגע, לא להשיג באמת את הבחורה, אלא לתרגל את עצמו ולפנות לבחורות בעצם. אבל מה הבעיה מזה? ככה אני רואה, לא דווקא
יש גם סדנאות כאלה, יש סדנאות כאלה של להתחיל עם בחורות, שזה מה שאנחנו מסבירים להם. אנחנו עושים את הסדנה הזאת. לא, אנחנו עושים את הסדנה. אבל אני מדבר על תרגול מעשי, כי בסדנה זה לא חוכמה. זה כמו בצגה. לא, במעשי, לא, במעשי. במעשי, הוא אומר, הולך להיד, בקש רק את הטלפון. הולך להיד, תגיד לה מה שלומך ותמשיך. מקסימום תגיד לסדנה. ראית, חשבת שעלית על השיטה, יש כזה כבר עושים? אפילו עשו את זה מדורג. קודם כל תלך, תגיד לה שלום. אחר תלך, תגיד לה איך קוראים לך. כן, כן. אבל מה הבעיה בשיטות האלה? הבעיה היא שאם זה עובד לך, אז כל הכבוד. אבל אם זה לא עובד לך, אתה בטראומה עוד יותר גדולה. עכשיו, אם זה עובד לך, אז זה עבד לך לא בגלל שניסית, זה עבד לך בגלל שבראש שלך שינית משהו. בסדר. אבל בראש שלך אתה יכול לשנות את זה גם על הבחורה המקורית. אתה לא צריך... כאילו, מה, תקשיב, אם, מה אתה אומר? אתה אומר, תעשה לו התנסות פה, אני אתן לך דוגמה, נגיד, בן אדם אומר, אני מפחד מחתול גדול. אם החתול קטן. לא, חתול קטן, עכשיו בוא תראה, אם החתול הקטן יכול לתת לו ביטחון להתמודד עם החתול הגדול, זאת אומרת שהחתול הקטן גם יכול להפחיד אותו יותר מהחתול הגדול, כי אם הוא לא הצליח בקטן, עכשיו הוא יהיה בטראומה כל כך גדולה. אני בקטן לא הצלחתי. אוקיי, אז השיטה שלי אומרת, תאמר על כל הקופה בעצם. תן לחתול למשוך אותך, לשרוט אותך, ואם תצא, לא מפחד. אני רוצה להפסיק להתבייש, ואני מוכן לקחת, להיכנס לתהליך, שיש סיכוי שיוציא אותי מזה, אבל יש גם סיכוי, נניח, שאני רואה שאפילו באופן מבוקר אני לא רוצה לעשות את זה. אז ברור שמצבי יותר גבוה. אז מה עושים? כדי לצאת מהמצב אני מוכן להאמר. אתה בעצם נותן לבן אדם עצה שיכול להיות שתגרום לו נזק, כמו שתגרום, יש סיכוי שתגרום לו נזק, כמו שהסיכוי שתגרום לו תועלת. כמו שעושים ניתוח לבן אדם. מכל ניתוח בן אדם גם יכול לצאת... תלוי. זה כמו ניתוח. זה לא נכון. זה לא נכון, אבל זה לא נכון. זה לא נכון. כי ניתוח זה לא 50-50. ניתוח זה 99% שאתה יוצא, סטטיסטית 1% שאתה נשאר. לא, אבל זה סטטיסטיקה. למה כל 100 אנשים שנכנסים לחדר ניתוח אחד מת? אתה לא במחלה. עובדתית. אז בגלל המחלה הוא מת, לא בגלל הניתוח. הוא מת גם בלי קשר. אבל לא בגלל הניתוח הוא מת, סטטיסטית. אבל פה סטטיסטית, אם הוא בלשן, הסטטיסטית, 50% שזה יעבוד, 50% שזה לא יעבוד, גם בחורה פחות. ואם, ובוא נגיד שתיקח בחורה, שסטטיסטית 90% היא תסכים. קח את הבחורה שאף אחד לא רוצה, תרצה אותה. אבל אז זה לא עזר כלום, כי היא רצתה אותו, כי אף אחד לא רוצה אותה, אבל מה אם שמר רוצים אותה? לכן, יש פתרון אחר להתמודד עם בישנות. יש עליה לבחורה שתסכים? לא, אבל גם איזה לא מי שבנית אליי. לא, תגיד לחבר שלך, שישלם רק כדי שהיא זה, ואז זה לא תפגע לך. הפתרון זה דבר ויפוכו, וזה יש בספר שקט נפשי, בסדר? אגב, אני רוצה להגיד על מה שאני אומר את זה, שאם קצת בן אדם מפעיל את השכל שלו, כאילו באותו, לגבי הדבר הזה, אז הוא אומר, תשמע, נכון, יכול להיות שהצלחתי פה את זה, אבל תמיד קיימת את האופציה שאני אפול. תמיד קיימת את האופציה שאני אקבל את הלב. על מה הבא בשיטה שלך? שלא עוזר לי כל דבר. לא, סתם, השיטה שלך נכונה, אבל יש, צריך לחדד, תסתכל, בעיקרון, מה זה בישנו? אם אתה מפחד להתחיל עם מישהי, למה אתה מפחד להתחיל איתה? כי אתה רוצה אותה, ואז אתה, יש לך דימוי עצמי, והיא תפגע לי בו דימוי עצמי, ותגיד לי שאני לא שואל, וכו' וכו'. מה האמת? האמת שיכול להיות שתשפיל אותך, וכו' וכו'. עכשיו, הדרך להתמודד עם הפחד, יש על זה גם הרצאות באתר, אנחנו באתר שולחים מפגשים, מפגשים לאתר, אסטרטגיה. טוב, בכל מקרה, תחפש באתר להתחיל עם בחורה, ותמצא גם על זה וידאים שמסבירים את זה מאוד כיוונים. בעיקרון, הרעיון הוא כזה. מה? מה אכפת לך? אתה מדבר על בישנות. אוקיי, עכשיו. בעיקרון זה עובד ככה, מצד, מה זה בישנות? בישנות פירושו אני מפחד להיפגע. אין לי כך בישנות. מפחד שיפגעו לי, עכשיו, למה אתה נפגע? כי אתה רוצה, אמרו לך לא. פגעו בי, אני רציתי, אמרו לי לא. עכשיו, אם אתה רוצה, תמיד יש סיכוי שגידו לך לא, ואין איזה פתרון. לכן הפתרון זה להגיד, להתחבר לאחד, לא אכפת לי אם היא תרצה, לא אכפת לי אם היא לא תרצה, לא מעניין אותי בכלל מה היא תגיד, כלום. אני בכלל לא רוצה להכיר אותה. למה אני אלך? אני לא יודע. תמיד לא יודע בכלל מה זה, אני לא יודע מה אני אעשה לך. רגע,
אבל מה יקרה? אבל מה יקרה? אבל אם אתה תלך יותר מדי על האחד, אז אתה גם לא תלך להתחיל את זה. לא, אין סיכוי שתיפגע. אין סיכוי שתיפגע. אין סיכוי שאתה תוותר בראש על הצורך. נכון, אבל יש סיכוי שאם אתה תגיד כן, אז בשביל מה באמת צריך? אם אני בכלל לא אכפת לי אם היא תגיד לי לא, אז בשביל מה ללכת לשאול אותה אם היא רוצה להגיד לי כן, אני לא אכפת לי שתגיד לי לא. לכן אתה צריך להיות בדבר ריכוחו, שגם בתוכך לא אכפת לך מה יקרה, מבחינתי שתירק עליי. מה אכפת לי? גשם. הנה גשם בקיץ. בסדר? וגם חסכה לי מים במקלחת, אוקיי? וגם... ירקה לך, חסכה. עשתה לך... אבל גם בו זמנית אתה כן רוצה. עכשיו איך זה מסתדר? איך זה יכול להיות גם וגם? אז התשובה היא כזאת. אם אתה בן אדם חכם, זה לא יכול להיות גם וגם. איך אפשר גם וגם, או שאני רוצה, ואכפת לי, ואז אני יכול להיפגע, או שאני לא רוצה, ואז בשביל מה להתחיל איתה. עכשיו, אם אתה חכם, אז אני לא יכול לעזור לך. אבל אם אתה עוד יותר חכם, או במילים אחרות, אם אתה טיפש, מספיק גדול, אז אתה מבין איך אפשר לעשות. אתה אומר, גם וגם, זה הכל. עכשיו, בפרקטיקה, ככל שאתה יותר נמצא בחמולה הזאת, אז המוח שלך מתחיל להבין גם וגם, גם וגם, גם וגם, גם וגם, גם וגם, אז אתה גם בחיצוני נמצא בנפרדות, זה טוב, זה רע, אני לא רוצה להיפגע, אני כן רוצה את זה כזה, וגם בתוכך זה באחד, זה הסיסטמה. ואתה עדיין תמיד תהיה בביישנות, השאלה היא במינונים, השאלה היא בעוצמות, תמיד תהיה לך איזה ביישנות, כי אתה מתלבש בצורה מסוימת בגלל ביישנות.